האם צריך לכבד ראש ישיבה, ראש עיריית תל אביב שהיה פה? תשובה, צריך לכבד כל יהודי. כיבוד הורים, לכבוד חברך חביבה כשלך, כבוד תלמידי חכמים, כבוד כהנים, כבוד הורים, כבוד המלך, כל אחד כפי עניינו. קודם צריך לכבד את כולם, גם ילדים קטנים צריך לכבד. מי שנתן סטירה לילד, מלבד שהוא משלם כל התשלומים, כולל בושת, הוא גם צריך לשלם. כל אחד לפי מדרגתו. רבי מכבד עשירים. למה? כי הם מחזיקים בכספם את התורה, את הישיבות. אם אין קמח, אין תורה. וכי ראש העיר הוא עשיר, אבל תל אביב הם עשירים. כל כלכלת מדינת ישראל עומדת על תל אביב. עיקר כלכלת. יהודה ושומרון זה מקום קדוש, אבל בכל היישובים האלה אין מפעלים שמעשירים את מדינת ישראל. זה מגורים קדושים. ירושלים, שליש ערבים בטלנים, שליש דתיים בטלנים, שליש חילוניים עובדים. תוצאה, יתרת חוב של ירושלים כל שנה מקבלת כסף מהמדינה. תל אביב, איך אמרו? זה ניו יורק. יש אומרי זה ניו יורק קטן. לא, זה ניו יורק גדול, ניו יורק רבתי. זה לב הכלכלה של האומה הישראלית. כמובן, כלכלה זה לא הכל, אבל אם אין קמח, אין תורה, אין כלום. לכן, צריך לכבד. אבל הוא כופר ואפיקורוס וכולו, אז מה? תינוקות שנשבו. הוא קיבל חינוך מקולקל, אז הוא מקולקל. כי דברי הרמב"ם, הלכות מאמרים, פרק ח', פרק ג', הלכה ג'. טוב, אבל אחרי שהוא בגר, שילמד, שיחשוב, שיראה, זה לא הולך כך. רוב האנשים אינם נחלצים מהחינוך שהם קיבלו. תינוקות שנשבו, אומר הרמב"ם, חונכו על הטעות, ואף על פי שאחר כך ראו אנשים ששומרים תורה ומצוות, הכל הכל, אי אפשר להזיז אותם, כי חונכו על הטעות. גם מישהו אמר לי, הוא טייס, היה טייס. נו, טייס. מסר נפשו לכלל ישראל. ואם מתי דן ואורי אריאל הביאו אותו, הם יודעים מה שהם עושים. זה בשביל בניין ירושלים. איך זה קשור? אני לא יודע. קשור. עד כאן ראש העירייה, עיר הקודש, תל אביב. העיר היחידה בארץ שאין כנסיות. פה אמרו לי שיש כנסיות. ואמרו לי שיש גם מסגדים. וואננה, וואננה. כן, מה הוא רוצה לשאול? מה? יש הבדל בין לכבד כל יהודי ובין לאפשר עכשיו לנשים של מדינות הצבא להיכנס לישיבה ולמדרש. אתה מדבר על נשים. אבל אני דיברתי עכשיו על ראש העיר. אתה מחליף נושא. ראשת. טוב. האם אפשר להכניס נשים בבית המדרש?
בתפילה ודאי לא. ודאי בסדרי הלימוד לא. אף על פי שעושים את זה, ודאי אסור. אבל סתם ככה להיכנס, וכמה דקות, אין איסור. אפילו ראיתי הרבה בתי כנסת, שמי שמנקה זה אישה או בחורה. אין איסור עצמי. אלא ברור שזה מפריע, זה לא שייך. ולכן, לכתחילה, יש אישה, בכלל לא צריך להכניס נשים בכלל, אבל אישה, פרוזדור, מסתכלת, וכו' וכו'. ככה צריך לסדר. או יש חתן וכלה, שמים אותם שם על יד הדלת עם מחיצה, בסדר. אבל אם הם יכניסו אותם לכמה דקות, מאכל טובות, ותאכל ממני פלונתם. אבל בלי שלכתחילה היה צריך לומר סליחה, בבקשה, נכון, היה צריך לומר להם. מה האינטרס שלו או שלנו? אז אני אומר שאם הוא מגיע לביקור, כנראה שיש לו, שבדרך כלל פוליטיקאים יש אינטרסים. יש לו אינטרס. אתה אומר, יש לו אינטרס. לא כנראה, זה בטוח שיש לו אינטרס. מה אכפת לנו? מה? כי הוא בא עם חרמים, ועכשיו הוא בא ומממש את האינטרסים שלו על הגב של הישיבה. אתה אומר, זה אינטרסים שלו, ולא אינטרסים שלנו. אז תסמוך על אורי אריאל ומתידן, שהם לא נפלו מן הירח, זה אמרתי בהתחלה, ומבינים שזה אינטרס שלנו, של התיישבות בעיר העתיקה. יום אחד אמרו לי, למה אתה בקשר עם הפוליטיקאי הזה? אתה לא מבין שהוא עוזר לך, זה לא לשמה? אומר, כן, אני מבין. לכן אני בקשר איתו. כי אם הוא עושה לא לשמה, אפשר לסמוך עליו. אבל אם הוא עושה לשמה, כן, לא, כן, לא, כן, לא. ככה עולמנו. בינתיים. הרב קוק כותב באגרת. הדתיים לא הצליחו להקים אף יישוב בארץ ישראל. למה? כי הם עושים לשמה. מי שעושה לשמה הוא רפוי. בסוף הקימו יישוב אחד, יש על זה מאמר, יישוב דתי, במאמר הראייה, סוף, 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 סוף. לכן, מותר לעשות מצוות שלא לשמה. זה בסדר. בתוך שלא לשמה, אבל לשמה, אבל גם לא בא לשמה. אז מה? עוד פעם, שהיה טוב שהוא הגיע, בגלל שהוא הגיע עם אורי אריאל ומת עידן. לא, הפוך. אם אורי אריאל ומת עידן יכניסו אותו, הם יודעים מה שהם עושים. ואם הוא מגיע לבד, היינו אומרים שלום וזה, הם מושיבים אותו בפינה וכולו. יהודי רוצה לדבר. אין בעיה לדבר עם יהודי. היו שמים לו כיפה, לא יודע אפילו הייתה לו כיפה, היה לו קסקט. מסכן, הצלמת אמרה לה, תרים את הקסקט. אמרתי, יצאת בזול, לא ביקשו שתתאפר. כל יהודי, צריך לדבר איתו. לא אומר שצריך לעשות לו כבוד. אם היה רוצה לדבר, ודאי לא נותנים לו לדבר. לדבר זה רק תלמיד חכם. אם התלמיד החכם הזה הוא גם מלך ישראל, אין בעיה. טוב. עד כאן ביקור עיר הקודש תל אביב. אבל נשים, חתחילה צריך לומר להם מנימוס רב, שפה לא נהוג, לא מקובל.
לא לומר אסור, לא, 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 לא. מה שאומרים אשכנזים, לא שייך. שאלה הבאה. אדם הולך ללמוד תואר אקדמי כדי להועיל לעם ישראל. האם עליו ללמוד באוניברסיטה ברמה גבוהה, למרות הרמה הרוחנית הירודה והדעות הקלוקלות, או שעליו ללכת למכללה והרמה נמוכה ולרכוש פחות כלים, אך הרמה הרוחנית תהיה טובה? קודם כל, השאלה היא טובה גם מי שבא ללמוד לא כדי להועיל עם ישראל, אלא כדי להועיל עצמו, שלא פרנסה, שלא עבודה מעניינת, שאוכל לפרנס את המשפחה. אותה שאלה. בית, אם הוא רוצה להועיל עם ישראל, עדיף שילמד תורה. זה מועיל יותר לעם ישראל. זה לא שולל כל המקצועות, אבל אם מה שמטריד אותו זה לא עם ישראל, שילמד תורה. אז מה הוא יעשה עם זה? יהיה רב, יהיה מורה, יהיה מחנך, יהיה עורך ספרים, ימצא משהו. ואם אחרי כל זה הוא לא מתאים, הוא ניסה, ילמד מקצוע. אבל הוא כבר יהיה מבוגר, יחכו לו, זה בסדר. עכשיו, זה נכון. באוניברסיטה הזאת יש רמה יותר גבוהה. אבל הדבר הכי חשוב בחיים, רב כתב על זה ספר, בדק את כל הדברים החשובים בחיים, כל דבר שנחשב חשוב, הוכיח שהוא לא חשוב, בסוף יהיה למסקנה, סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. יראת שמיים, זה מעל הכל. אז אם יש לי מקום עם יותר יראת שמיים, פחות מדע, פחות יראת שמיים, יותר מדע, יראת שמיים, מעל הכל. אף על פי שהוא יהיה ברמה יותר נמוכה. אבל יהיה יראת שמיים יותר גדולה. וכיוון שיש לו יראת שמיים, הוא יועיל יותר לעם ישראל. יכול להיות איש מוכשר מאוד, אבל הוא לא כל כך אדם אידיאליסטי מוסרי, אז הוא לא מועיל כל כך. לפעמים הוא יכול אפילו לעשות דברים לא הגונים. לכן, יראת שמיים זה מעל הכל. לא תמיד יש ברירה. המפקד, כן, החלטתי שאתה מעביר אותי ליחידה אחרת עם יותר יראת שמיים. והנה, והנה יראת שמיים, תקיף את המחלקה בריצה. אז לפעמים, אין ברירה. כשאין ברירה, צריך ללמוד לשרוד. זה לימוד עמוק, קשה, אבל אפשרי. אפשר גם לשרוד במקום נגדי, כמו יוסף הצדיק וכו'. אבל לכתחילה, לא צריך להכניס את עצמו למקום כזה. כמו שכתב הרמב״ם, הלכות דעות, פרק ו', דרכו של אדם להיות נמשך אחר רעיו וחבריו, פוסח למעשיהם, שנאמר הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע. לכן, אם הוא חי בעיר, שאנשים מקולקלים יעבור לעיר אחרת. ואם כולם מקולקלים במדינה, יעבור למדינה אחרת. ואם אי אפשר לעבור למדינה אחרת, יסתתר בבית. ואם לא נותנים לו בבית, ילך לגור במדבר, שנאמר, מי ייתן לי מלון אורחים במדבר. התחילה, אדם צריך לקבל, לחיות באווירה טהורה. כי הוא מושפע, גם שלא מדעתו הוא מושפע. דרכו של האדם להיות מושפע, זה אומר הרמב״ם, זה לא בכוונה, הוא נדבק, כן. אני יכול להגיד שאין ברירה, תמיד יש לי ברירה, אני הולך למכללה אחרת, יותר פחות טובה בלימודים.
אז יש ברירה. ולכתחילה גם אני חושב יותר גרוע ונפוע שלי. מה? אם אתה מתחילה, תשמור על העירת שמיים. אז מה לכתחילה פה? אם אני אשמור על עצמי ולשרוד זה לכתחילה, או לכתחילה לא לבוא לידי ניסיון? לכתחילה לא לבוא לידי ניסיון. אסור לאדם להכניס את עצמו לידי ניסיון. אבל תביא לו ניסיון ולא תביא זיון. אסור לאדם להכניס את עצמו לניסיון. אם הוא עומד בניסיון. אם? אם הוא עומד בניסיון. אז זה בלית ברירה, אמרנו, יוסף, לא שאלו אותו שאלות. אדם לא צריך להכניס את עצמו למצבים. מה פירוש ניסיון? ניסיון זה לאו דווקא אומרים לו, תעשה עבירה. זה מחלחל, הוא מושפע, שלא מדעתו. לטובה או לרע, אדם לומד בישיבה, לאט לאט זה מחלחל. ולכן, עדיף שיהיה ברמה פחות גבוהה, אבל יראת שמיים. יתר על כן צריך לדעת. יש אנשים ברמה אוניברסיטאית גבוהה, והם לא מגיעים. לא לרווח כספים, ולא למדרגה גבוהה. יש כאלה פחות טובים שמגיעים. למה? יש עוד הרבה גורמים. יודע להסתדר, יודע לארגן, יוזמה, פרוטקציה, יש עוד הרבה נתיבים. זה הנתיב היחיד. אבל, יסוד הכל, זה יראת שמיים. קוראים לזה, ההוגים באמריקה, הציביליזציה הטכנו-ברברית. ציביליזציה, התקדמות מדעית, טכנולוגית, מתקדם, מתקדם, מתקדם בצעדי ענק. אבל המוסריות של האדם לא מתקדמת. יוצא שיש אנשים לא מוסריים ששולטים באמצעים טכנולוגיים, וזה מאוד מסוכן. יכולים להשתמש בהם לרע. טכנו-ברברית, הוא ברברי, אדרבה. אם אנשים הם ברברים, עדיף לא לפתח את הטכנולוגיה. אדם יכול לשתק את הרכבת התחתית בניו יורק, במחשב. היה אחד לפני זמן מה, שיתק בתי חולים. נמחו כולה עם המאגרים, והם ביקשו כופר בביטקוין. רעים, גם בארץ ניסו. אבל בארץ, סך הכל, יש מערכות הגנה מעולות. לא הצליחו. חוץ מבית חולים אחד. אז אדם, אני לא רוצה שיהיה בידו טכנולוגיה, אם הוא לא מוסרי. לא רוצה שיהיה בידו מדע. אחד המציא ארבלט. ארבלט זה קשת מורכב על תלת רגל, כזה קטנצ'יק, מותחים עם קפיץ, יורים. שני רווחים, עוצמה גדולה ודיוק. האפיפיור הוציא פסק, מה שנקרא בולה, לאסור. הוא בעד מלחמה, אבל חבר'ה, חבר'ה, לא להגזים, לא להגזים. אחד המציא, מהנדס, סדרה של רובים, ועמנואלה, יורים לפי הסדר. מה שאבי הנשק האוטומטי. מלך, צרפת לואי 16, דן אותו למוות. גם הוא בעד מלחמות. אבל, חכמנות. ספיד גם סיני, אל תמסור את חוכמתך לאנשי השלטון. אם שתמשו בזה לרעה. אז סך הכל, אדם מוסרי, וטוב, הוא מביא יותר ברכה מאדם פחות מוסרי, פחות יראת שמיים, אבל בלי שיש לו יותר חוכמה. גם יהודים, גם גויים. זה יסוד הכל. שהוא אדם טוב, מוסרי, ישר. לכן, לפעמים אין ברירה. כבר שנים מנסים להקים בית ספר לרפואה,
אם עלי יראת שמיים, לא יצליחו, זה לא קל. אז זה מה יש? אז אין ברירה. צריך רופאים. אז הוא הולך ללמוד שם. מחזיק מעמד. אין ברירה. כי הוא חייב המקצוע הזה. יש מקצועות, אל תלמד מקצוע הזה. תלמד מקצוע אחר, כל המקצועות טובים. אבל לפעמים זה לא ניתן לדיון. הוא חייב להיות רופא. אז יחזיק מעמד. בכל מיני דרכים, ילך לשיעורים, לחברים טובים, וכן הלאה. אז אנחנו לא נבהלים. אתם יודעים מה הייתה המדינה בעולם, עם הטכנולוגיה הכי גבוהה בעולם? גרמניה. הגרמנים הם לא בטלנים, הם חרוצים. זה גרמניה. והם חקרו למצוא פצצה גרעינית במקביל לארצות הברית. אם הגרמנים היו מוצאים ראשונים, לא רוצה לומר מה היה קורה. אבל לא נתנו להם. כי בעלות הברית הפגיזו, וצריך מה שנקרא מים כבדים, שזה בסחרים, בנורווגיה, והפרטיזנים פוצצו את הסחרים. הקיצור, לא הגיעו לשום דבר. לא ידעו. באמריקה היו בלחץ אטומי, שהם היו הראשונים. לחץ אטומי ממש, כזה, שהם יהיו ראשונים. אמר רוסוולט, נמאס. עכשיו אנחנו נהיה המדינה הטכנולוגית הראשונה בעולם. אני פוסק. 15% מהאנשים והתקציבים ילמדו מו"פ, מחקר ופיתוח. ועכשיו ארצות הברית היא באמת המעצמה המדעית, הטכנולוגית, מספר אחד בעולם. הם לא צדיקי הדור האמריקאים, אבל יותר טובים מהגרמנים, או מהיפנים, לא יודע ממי. כן, היפני הזה רוצה לשאול. שאדם שמכיר בעצמו כאדם ירא שמיים, ילך ללמוד במקום שכביכול ילך למקום בדיעבד וינסה לשרוד, מאשר שלא יהיה. אבל זה דיברנו קודם. כן, אבל... אמרתי, לפעמים יש אילוץ כגון רופאים. זה אילוץ מדיני כבר. אמרתי אילוץ, לא נכנס לפרטים. יש אילוץ. אז הולך ללמוד רפואה. לרופא פחות מוכשר ירא שמיים, הוא מועיל יותר מרופא יותר מוכשר לא ירא שמיים. כמו שכתוב בגמרא קידושין, טוב שברופאים לגיהינום. איך יכול להיות? הוא הטוב שברופאים. הוא הצמרת של הרופאים. בא אדם עני, תרפא אותי, יש לך כסף? לא. גיהינום. אין לו לב. איך קוראים לזה? שרפ, נכון? מי שיש לו כסף, שרפ. אין לו כסף, לא שרפ. אבל זה בבית החולים. זה כל המתקנים של בית החולים. יש לך שרפ? יש לך תור עוד 6 חודשים. שרפ, שבוע הבא. זה שערוריה הדבר הזה. הקימו ועדה בכנסת לדון בזה. היה שם רופא אחד שדיבר בתקיפות נגד השרפ. בבית החולים בו הוא עבד, אמרו לו, לאור התארגנות מחודשת של צוות הרופאים, אנחנו מאחלים לך הצלחה במקומך החדש. קיצור, זרקו אותו. טלפנתי אליו. אני מכיר אותו, חניך שלי בבני עקיבא, פרופסור לרפואה. אמרתי לו, יישר כוחך. הוא אמר, איך אתה יודע? אני יודע. הוא אמר, היה לי מורה טוב. התכוון לומר שכשהייתי מדריך, דיברתי על סוציאליזם. אמרתי לו, תראה, לדבר על סוציאליזם,
זה לא עולה כסף, אבל להיזרק מן העבודה, זה סיפור אחר. זה שערוריה. בערים, איך קורה זה? יוקרתיות, בתי חולים, משוכללים וטובים ויפים. בעיירות הפיתוח, הכל מתמוטט, הכל מלוכלך. מה זה פה? זה שערוריה? זה לא מוסרי? לכן, רופא מוסרי פחות טוב, יותר טוב מרופא מעולה שהוא לא מוסרי. הוא רודף כסף, לא יודע מה הוא רודף. כבוד, מעמד, וכולו. ומה שאני אומר פה זה לא... הרופא מטריד את החולה. אבל לא זורקים אותו. כי הוא חשוב. הוא יוקרתי, הוא מוסיף לבית החולים. הרופא הזה יטריד רופא. הלכה לה, לא יודע, עובדת סוציאלית בית הסוהר של בית החולים. אמרה לה, הרופא אחד יטריד אותי. היא אמרה, נכון זה פלוני? כן, מכיר. תלונות עליו. אבל לא זרקו אותו. כי הוא מוסיף כבוד לבית החולים. אז זה לא בדיוק ככה. לכן, קודם כל, סוף דבר, הכל נשמע. את האלוקים יראה, כי זה כל האדם. האדם מוסרי. רבינו בחיי. פרשת, לא זוכר, פרשת משהו, על התורה, בדרך כלל התורה. בעם ישראל נבחרו מנהיגים ירא שמיים ולא מנהיגים מוכשרים. אם אפשר גם וגם, גם. מלך, הבן שלו יורש אותו. אם הוא צעיר, הוא לא מבין בפוליטיקה, מסדרים לו חונך, שמדריך אותו, מכניס אותו לעניינים. אבל אם לא ירד שמיים, זורקים אותו. אולי נכניס לו חונך שילמד אותו ירד שמיים. אין בעיה, אם אתם מכירים אחד, תשרו אותו אליי, שילמד אותו ירד שמיים. זורקים אותו, יתר על כן. זה בלכות מלאכים. המלך הוא מלא ירד שמיים, מאבד ירד שמיים, שלום. הלכת. זה בלכות כלי מקדש. כי הרמב״ם מביא את זה לגבי כהן גדול, באותה הזדמנות דבר על המלך. אני מעדיף מלך ירא שמיים פחות מוכשר בפוליטיקה מאשר להפך. מה? מי מעיף את המלך? הנביא? מי אתה רוצה? הרי הוא שולט על הכל. העם מעיפו אותו. הוא מלך, מלך יקר, אנחנו מאחלים לך הצלחה. אם אתה רוצה להיות מלך פורטוגל או משהו כזה, בבקשה. העם מעיף אותו, הנביא מעיף אותו. לא יודע, זה שאלה כבדה. איך אפשר להעיף מלך? מדברים פה על העיקרון, הוא לא יכול להיות מלך. אין לו יראת שמיים. קיצור, הוא צודק. סוף דבר הכל נשמע, אוי, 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 את האלוקים ירא, כי זה כל האדם. מצווה להיות מורה בית ספר חילוני. איגרת הרב קוק. צריך מורים בתלמודי תורה, רק תורה. מורה בבית ספר דתי שלומדים חול, אבל ירד שמיים. ומורה בבית ספר חילוני. אלא מי יהיה מורה ליהדות בית ספר חילוני? כופר, אפיקורוס, קטסטרופה. מצווה להיות מורה בבית ספר חילוני. אבל אני אהיה מושפע על ידי הילדים. עזוב, עזוב, עזוב. שטויות. אולי יהיה מושפע. ודאי מצווה. לא כל אחד מוכשר לזה, אבל יש מוכשרים. מכיר אחד, רב אחד, בית ספר חילוני סמוך, אתה מוכן לבוא לתת הרצאה לקראת חנוכה, בבקשה. אמרו, היה מעניין, לקראת פסח, היה מעניין, היה מעניין. פעם בחודש, פעם בשבוע.
מורה קבוע, מנהל אגף לימודי הקודש בבית ספר תיכון, יותר שעות, יותר שעות בבית הספר. אמרו לו, יש לך עוד חברים כמוך? תביא, תביא, תביא. בסוף הוא אמר לי, אני כבר לא יכול. הבנות שם לא צנועות, לא, אני כבר לא יכול. לא, לא, טוב, נתת מספיק, סע, יהיה מישהו אחר. זה נכון. הרי בתי ספר חילונים הם מעורבים. והבנות לא כל כך צנועות. מסירות נפש. טוב, עד כאן לא לשאול יותר שאלות.